שלום לכולם, ברוכים הבאים לוובינר בנושא אפליקציות שימושיות ב-Communication Toolbox של MATLAB. לי קוראים ינון נוסבאום, אני מהנדס אפליקציה בחברת סיסטמטיקס בנושאי תקשורת ועיבוד אותות. הוובינר הזה, מה אנחנו הולכים לראות בו? אנחנו הולכים לראות אפליקציות, לא את כל האפליקציות, כמה אפליקציות שנבחרו, שיש לנו כחלק מה-Communication Toolbox, נכון? Communication Toolbox, Toolbox שעזר לנו לתכנן, לנתח, לסמלץ את השכבה הפיזית של מערכות תקשורת, אז יש לו גם כמה אפליקציות, אנחנו נדבר על ה-Waveform Generation Application, על ה-Link Budget App, וככה כרקע, קצת על האפליקציות, מי שלא מכיר ופחות יצא לו להתעסק, אז במטלאב עצמו יש לנו, נפתח אותו אפילו עכשיו, יש לנו כאן בין הטאבים, יש לנו את הטאב הזה של apps. בטאב הזה של ה-apps מופיעות לנו כאן, בשורה הזו, בסטריפ הזה, כל האפליקציות שיש לנו. מהן האפליקציות? האפליקציות הן, אפשר להגיד, גוי, איזשהו ממשק משתמש נוח, שבעזרתו אפשר בעצם לעשות דברים, לבצע אותם באופן אינטראקטיבי. אנחנו משתמשים בפקודות שקיימות לנו כבר במטלאב, ומייצרים בעזרתם, אפשר לייצר קוד, אפשר, תלוי באפליקציה, אנחנו בעצם פועלים ועושים, מייצרים, נקרא לזה, איזשהו output בעזרתם. האפליקציות כאן, כתלות בארגזי הכלים שיש לכם, אז גם מופיעות האפליקציות, לכל ארגז כלים יש את האפליקציות היהודיות שלו שמגיעות עם ההתקנה. אפשר גם להוריד ארגזי כלים דרך ה-add-ons, כל מיני ארגזי כלים, גם אם הם לא רשמיים של MATLAB, אלא ארגזי כלים שיצרו משתמשים אחרים. אפשר גם ליצור בעצמנו ארגזים כאלה. פה יש לנו את ה-Design App, ופה יש לנו את ה-Get More Apps. אפשר, אז כמו שאמרתי, גם לייצר בעצמנו ולשלוח לעמיתים, לחברים, אם אנחנו רוצים ליצור איזשהו גוי כזה לקוד שלנו. אז זה הרעיון של ה-apps, אנחנו יכולים לראות שפה, נגיד תחת ה-Signal Processing and Communications, יש לנו פה מספר אפים, אנחנו נתמקד בהם. יפה, האפ הראשון שעליו אנחנו נדבר זה ה-Wireless Waveform Generator. מה זה? אז זה כלי אינטראקטיבי לייצור גלים, להוספה של כל מיני פגמים ופגעים בגל שאנחנו מייצרים, לויזואליזציה של הגלים האלה בכל מיני אפשרויות שונות של ויזואליזציה, לייצוא. ברגע שיצרנו את הגל, אנחנו יכולים לשמור אותו, לייצא אותו לתוך ה-workspace שלנו, או לקובץ שאותו אנחנו יכולים לשלוח, או להשתמש בו בשלב יותר מאוחר, או אפילו לייצר קוד באופן אוטומטי, שהקוד הזה, מה שהוא עושה, זה את כל מה שעשינו בתוך האפ, כלומר, מייצר את הגל, עושה לו את האימפרמנט שדיברנו, ואפילו מייצר את הויזואליזציות עצמן. עוד משהו שאפשר לבצע באמצעות ה-Wireless Waveform Generator, זה ממש, אם יש לנו, אנחנו מחברים אנטנה, ממש לשדר את הגלים האלה שייצרנו. בואו נפתח את האפליקציה. איך אנחנו פותחים אפליקציות? יש כמה אפשרויות. דבר ראשון, אפשר לפתוח כאן. הראיתי מקודם שיש לנו כאן את האפליקציות, אפשר לראות את ה-Wireless Waveform Generator, אתם רואים גם שאצלי הוא כחלק מה-Favorites, כלומר אפליקציות שאני משתמש בהן הכי הרבה, ואז אני יכול לגשת כאן ב-Favorites, יש לי כבר בשורה הראשונה, וללחוץ. באותה מידה הייתי יכול פשוט לכתוב ב-Command Window את השם של האפליקציה, Wireless Waveform Generator, והאפליקציה הייתה עולה.
טוב, קצת על מה אנחנו רואים כאן ברגע שפתחנו את האפליקציה בפעם הראשונה. מה שאנחנו רואים זה בעצם גם הדברים שאנחנו נשתמש בהם ב-workflow הזה שלנו של לייצר את האותות. אנחנו רואים כאן את האפשרות לבחור איזה סוג של waveform אנחנו מעוניינים בו. אפשר לראות, עד מעט ניכנס לאיזה סוגים קיימים, אבל פה אנחנו רואים כבר OFDM, QAM, PSK ועוד ועוד, אנחנו נלחץ עוד מעט כאן. מעבר לזה, אנחנו רואים פה את האפשרות לעשות impairments לאות, להוסיף לו כל מיני פגיעויות, שהאות לא יהיה אידיאלי, כי לרוב כשאנחנו נרצה לעשות כל מיני בדיקות לדמות אותות, האותות שאנחנו נרצה לדמות לא יהיו, מבחינתנו לא נרצו שהם יהיו אידיאליים, אנחנו נרצה כן שיהיו להם איזה שהם פגיעויות, או נדבר גם לאיזה אפשר. אז אחרי שהוספנו את ה-impairments האלה, בדרך כלל נלחץ פה על generate, generate ייצר לנו את האות, ואנחנו נוכל לראות אותו כאן באזורים האלה של ה-visualize, אוקיי, ויזואליזציה. אם נלחץ כאן, אנחנו רואים שיש לנו אפשרויות לאיזה ויזואליזציות אנחנו רוצים. בהתאם לאפנון הגל, יש לנו ויזואליזציות של ברירת מחדל, אבל אפשר גם לשנות אותם. עוד משהו שיש זה את האקספורט. דיברנו על זה קצת, עוד מעט נראה בהרחבה איך עושים. ובסוף, גם אם אנחנו לא רוצים עדיין לעשות, לייצא את האות שיצרנו, אנחנו רוצים או להעביר ככה בתוך הג'נרייטור, או לשמור להתעסקות מאוחרת יותר, או להעביר לקולגות, אנחנו יכולים פשוט לעשות פה save, לסשן, ובשלב יותר מאוחר, לפתוח את הסשן הזה להמשך עבודה. טוב, אז איזה סוגי גלים, איזה סוגי אפנונים יש לנו כאן ב-Waveform Generator? נחץ כאן, אנחנו רואים, דבר ראשון, יש לנו OFDM, יש לנו QAM, PSK, יש לנו גל סינוסי, okay? גם כשאנחנו מדברים על QAM, עוד מעט, או PSK, או כל אחד מהם, אנחנו עוד נראה שיש לנו אפשרות לבחור הלאה איזה סוג בדיוק. יש אפשרות ל-BLE, ל-Bluetooth Low Energy, האפשרות הזו לא מגיעה עם ההתקנה של ה-Communication Toolbox, אבל אפשר להוריד add-on, okay, איך מורידים add-onים דרך אגב, יש לנו פה home, add-ons, get add-ons, okay, זה פותח לנו את ה-add-on explorer, ופה אנחנו יכולים לחפש את ה-communications toolbox library for the Bluetooth protocol, וכאן יש לנו את זה, אנחנו פשוט מורידים, מתקינים, ברגע שיש לנו את ה-communications toolbox, החל מגרסה 2019A, אין בעיה להוריד, יש פה תמיכה בכל ענייני ה-BLE, לא רק כמובן עבור ה-Waveform Generator, אבל ברגע שיש לנו את זה, אנחנו יכולים להשתמש ב-Waveform Generator בשביל לייצר גלים ב-BLE. מעבר לזה יש לנו גם את WLAN, פה אנחנו צריכים את ה-Toolbox של ה-WLAN בשביל שיהיה אפשר באמת לייצר, אנחנו רואים פה את התקנים השונים, יש LTE גם, ברגע שיש את ה-Toolbox של ה-LTE אפשר לייצר אותות גלים על פי התקן הזה, ו-5G אותו דבר, ברגע שיש לנו מותקן את טולבוקס של ה-5G, אפשר לייצר גם כן. מבחינת ה-impairments, אנחנו יכולים להוסיף, שוב, זה הפקודות עצמם, אם יצא לכם ככה להתעסק, אז זה פשוט משתמש בפקודה. אם אנחנו מוסיפים רעש לבן, additive white gaussian noise, אז יש לנו את הפקודה הזו, AWGN, פונקציה שאנחנו מוסיפים את הרעש, או יש לנו פה אופסטים בפאזה, בתדר,
יש לנו רעש פאזה, אופסט בדיסי, יש לנו אימבלנס ב-IQ, גם משתמש בפונקציה IQ אימבל, אם יש לנו, הנה, לינאריות, את ה-memoryless cubic non-linearity, גם כן משתמש בסיסטם אובג'קט הרלוונטי. מבחינת ויזואליזציות, יש לנו סקופ, ספקטרום אנלייזר, קונסטליישן דיאגרם ו-OFDM גריד. אנחנו יכולים לבחור איזה שאנחנו רוצים. בואו נעשה ככה איזה דוגמה שנראה על מה אנחנו מדברים. נגיד, ניקח פה, אנחנו רוצים לשדר, נלך ל-Waveform, קוואם, נרצה 16 קוואם, אוקיי? אז נלך פה לסדר המדולציה 16, אוקיי? ונרצה להוסיף לו קצת ב-Impairments, נעשה IQ Imbalance. אוקיי? נעשה Phase Imbalance של פי חלקי 16, זה בערך 11 ורבע מעלות, והאמפליטוד Imbalance של 1.5 dB. נריץ את זה על ידי לחיצה על Generate Waveform. אוקיי, והנה, אנחנו רואים פה בטיימסקופ, יש לנו את ה-Real ואת ה-Imaginary, רואים, יש לנו כאן, איך זה נראה באספקטרום אנלייזר, פי עוצמה אל מול התדר, ויש לנו פה בקונסטליישן דיאגרם, אנחנו רואים כאן את האימפרמנטס שהכנסנו, נכון? אנחנו יכולים נגיד להריץ שוב ולהחליט שאנחנו מכניסים איזשהו פילטרינג, נגיד root raised cosine, נריץ את זה שוב ב-generate, אנחנו רואים את ההשפעה כאן. מכאן אנחנו יכולים לגשת מצחן בעינינו האות, אנחנו רוצים להמשיך לעבוד עם האות הזה, אנחנו יכולים לגשת פה ל-export, או export to workspace, או export to file, שזה ממש לקחת את האות, ברגע שאנחנו עושים לו export to workspace, נקרא לו example 1, ואנחנו נוכל לראות איך הוא נמצא לנו, הוא נמצא לנו כאן כ-struct, ובתוך הסטרקט אנחנו יכולים לראות מה הטייפ, בהתאם לטייפ שעשינו. אנחנו יכולים לראות פה את כל הערכים שהכנסנו לפני כן, בקונפיגורציה. אנחנו יכולים, מה תדר הדגימה, את ה-impairments שהוספנו, מה הם, רואים, שוספנו את האמפליטוד ואת הפייז אימבלנס ב-IQ אימבלנס, וכמובן שאנחנו גם יכולים לגשת ל-Waveform עצמו. אוקיי, זה הערכים שלו. עכשיו, כמו שאמרנו, אנחנו יכולים או לייצא גם לקובץ, פשוט אותו דבר במקום לתוך ה-Workspace, או לעשות MATLAB סקריפט. סקריפט שפשוט כל מה שעשינו פה בצורה אינטראקטיבית, אנחנו יכולים לייצר באופן אוטומטי סקריפט שמייצר את הדברים האלה ברגע שמריצים אותו. הנה אנחנו רואים כאן, כרגע הוא untitled כי עוד לא שמרנו אותו. אנחנו רואים שאנחנו רוצים איזשהו קוואם waveform, מה הסדר, מה ה-input, ממש מייצרים אותו באמצעות קוואמוד, הפונקציה, עם כל האינפוטים השונים. שמנו את הפילטר הזה שהכנסנו עכשיו, העברנו את הוויפורם בתוך הפילטר, הוספנו באמצעות, דיברנו על הפקודה IQ אימבל, שעושה את האימבלנס של ה-IQ, נכון, על פי הערכים השונים, ונוצר לנו הוויפורם. בחלק הזה זה כבר הוויזואליזציה. זה הטיימסקופ שראינו, הספקטרום אנלייזר והקונסטליישן דיאגרם, כל אלה
באמצעות הסקריפט הזה. את הסקריפט הזה אנחנו יכולים אחר כך לשלב בתוך הקוד שלנו, לקחת רק חלקים רלוונטיים, לשנות. הסקריפט הוא סטנדלוני, הוא לא, אין לו שום צורך עכשיו באפ הזה, שהוא נוצר ממנו, הוא לא זוכר ולא יודע בעצם שהוא נוצר מהאפ. כמו שאמרנו, האפ זה בעצם ממשק משתמש נוח בשביל להריץ פקודות, פונקציות, אלה הפונקציות שבעצם מורצות על ידיו. עכשיו אפשר להמשיך ולעבוד עם זה כמו שרוצים, להכניס את זה לאיזשהו קוד יותר גדול, לשלוח את זה הלאה, איך שאנחנו מעוניינים. דוגמה נוספת, בואו נעשה לדוגמה פה את ה-BLE. אנחנו רואים, צריכים לזכור להוריד את האימפרמנט אם אנחנו לא רוצים שהוא ישנה לנו משהו. כאן אנחנו נרצה נגיד לשדר, נשים פה 32 samples לסימבול, את האינפוט, נשים נגיד, ונעשה את זה פה 1 על 1000, נריץ, נרצנו, אנחנו יכולים לראות, זה האות BLE שלנו, היינו מוסיפים לו איזה אימפרמנט, זה היינו שוב כמו מקודם, את ה-IQ imbalance, אנחנו היינו רואים את ה-imbalance שהיינו מקבלים, או להוסיף רעש לבן ב-SNR של 20, אוקיי, אנחנו כבר רואים ממש כאן את ההשפעה של הרעש וכולי. עכשיו אפשר, אנחנו רוצים לעשות אקספורט, לשמור, או להשתמש כאן בטרנסמיטר. כרגע לא מחוברת לי אנטנה למחשב, אז אני לא יכול באמת לשדר, אבל מי שכן, מי שחיבר ויש לו את האינסטרומנט קונטרול טולבוקס, יכול כאן באמצעות האפליקציה הזו פשוט לשדר את האות שהוא יצר. יפה. אז זה בגדול על ה-Wireless Waveform Generator. זה כמו שאמרנו, ה-Communications Toolbox Library for Bluetooth Protocol. מי שרוצה להוריד, מי שיש לו את ה-Communications Toolbox, פשוט יכול להיכנס ל-Add-ons, להוריד בצורה חופשית, להתקין. יפה. אפליקציה נוספת, שמי שמתעסק ככה בתקשורת, לדעתי יכול להפיק ממנה הרבה, זה ה-Link Budget Analyzer. ה-Link Budget Analyzer, כשמו כן הוא, עושה לנו ניתוחי מאזן ערוץ. נכון, בכל ערוץ שיש לנו, יש לנו את השבח ויש לנו את ההפסד בערוץ, בלינק, אז הוא עושה לנו את כל החישובים האלה על פי המאפיינים השונים שאנחנו מכניסים. בואו נפתח אותו, את הסקריפט הזה נסגור, אין לנו צורך לשמור אותו. איך אנחנו פותחים? Link Budget Analyzer. יפה, פתחנו. אז מה אנחנו רואים כאן? כאן אנחנו רואים את האזור הזה, השמאלי, שפה אנחנו יכולים לשים כל מיני פרמטרים, גם ל-uplink, גם ל-downlink. פרמטרים שונים, נגיד ב-link כאן, אנחנו יכולים לשים פרמטרים ברמת הלינק, מה התדר שאנחנו מעוניינים לשדר בו, מה הרוחב פס, יש לנו polarization mismatch, bitrate וכולי. בטרנסמיטר וברסיבר יש לנו את מאפייני האנטנה, דבר ראשון את המיקום, גם בטרנסמיטר, גם ברסיבר. מה המיקום גם באטיטוד, גם בלונגטיטוד, גם בלטיטוד. למה אנחנו רוצים את זה? בשביל אחר כך לבדוק מרחקים, לבדוק זוויות
שהאנטנה צריכה להיות בהם לצורכי שידור וקליטה. יש לנו פה את העוצמת הגברה, יש לנו פה את הלוס, יש לנו פה את כל מאפייני האנטנה מבחינת גדלים, מבחינת הלוס מהרדום, כל מיני הפסדים וניחודים. מעבר לזה, יש לנו את כל עניין מיקום האנטנות, אם זה עניינים שקשורים לגשם, לאטמוספירה, לטמפרטורה, ללחץ, לערפל, לעדים, ועוד כל מיני מאפיינים שונים שכל אחד מהם משנה את הניחות שמתקבל לנו. אם אנחנו, בסדר, יש לנו פה נתונים שהוכנסו בעוד מועד, נוחץ על Analyze, ברגע שעשיתי את Analyze אני מקבל את הנתונים שלי. אני מקבל כאן לדוגמה את המרחק שחושב על פי הנתונים שאנחנו הכנסנו למשדר ולמקלט, המיקומים שלהם. אם נגיד שהמרחק פה הוא בערך 300 קילומטר, מה האלבציה בערך 28.5 מעלות, מה הגיינים, מה הלוסים שלנו, אנחנו רואים נגיד ה-free space path loss 164 dB בערך, אנחנו יכולים לראות מה ההשפעה של הגשם, ההשפעה של עננים, ערפל, לחץ אטמוספרי וכו' וכו'. את כל אלה אנחנו רואים כאן, ובסוף אנחנו רואים מה המרג'ין שלנו. אנחנו רואים שאנחנו בסדר, יש לנו 8, כמעט 9 dB של מרג'ין, אנחנו יכולים לעשות חישוב, את כל החישובים שלנו, להכניס את הנתונים, לראות לנו מה אנחנו בסדר, לא בסדר, גבוליים מדי, צריכים לשנות מאפייני אנטנה, צריכים אולי אנחנו יכולים לשנות מיקומים וכן הלאה. מעבר לזה, אנחנו גם יכולים לראות כאן גרפים שקיבלנו, במקרה הזה ה-free space path loss, אל מול התדר שבו אנחנו משדרים. מסומן לנו פה בכוכבית את התדר הנוכחי, 1.4, אנחנו פה בערך כפול 10 בעשירית. אנחנו יכולים לראות כמה הניחות, אנחנו יכולים לראות כמה ישתנה הניחות בהתאם. Okay, אם אנחנו רוצים באמת לשדר ב-14 ג'יגה או ב-15 ג'יגה או ב-13, כמה ישתנה לנו הלוס מה-free space. אותו דבר, יכולים לראות כאן גם מול העוצמה, טמפרטורת רעש, אל מול הקוטר של האנטנה, הקוטר שלנו, אנחנו שמנו אותו אחד, בהתאם לגדלים שונים, מה ישתנה בנתונים האלה. אותו דבר כמו שיש לנו באפלינק, יש לנו גם בדאונלינק, אנחנו תמיד יכולים לשנות גם את הנתונים, לחוץ אנלייז, לקבל את הנתונים החדשים. אז מה, אם נסכם, הייתי רוצה שככה תיקחו מהוובינר הזה. דבר ראשון, את האפס, את האפליקציות שלנו, שיש לנו פה, לכל טולבוקס, במקרה הזה בקומוניקיישן טולבוקס, יש לנו את האפים, שהם דרך קלה, דרך אינטואיטיבית, להשתמש בפונקציות, במקרה הזה, בפונקציות של הקומוניקיישן טולבוקס, אבל כמובן הכל בהתאם לאפליקציה, שגם אם אנחנו לא מכירים את כל הפונקציות, לא מכירים את כל הפקודות, אנחנו עדיין יכולים לעשות את הכל, גם אם אנחנו פחות מתחברים לקוד, יכולים לבצע את הכל בצורה אינטואיטיבית למדי, במידת הצורך לייצר את הקוד באופן אוטומטי, וככה גם להכיר כל מיני פונקציות ופקודות אולי שלא הכרנו קודם. זה הכל. תודה רבה.